שלום חברים, מה שלומכם? אתם זוכרים את חג פורים? אז ראינו מלא מסכות. מסכה כזו, מסכה כזו. מה זה היה מצחיק, נכון? אבל מה זה בעצם מסכה? בואו נסתכל על המילה. יש לנו מסכה. מסכה זה כיסוי, כיסוי של הפנים. אבל בואו תסתכלו, אם אני מחליפה את האותיות, מה יש לנו עכשיו? מכסה. כמו מכסה לסיר. גם זה כיסוי. יש כל מיני מסכות. ראיתם אולי אנשים מסתובבים עם מסכה? אולי ראיתם מסכה כזו? זה מכסה את הפנים, את הפה, שאני לא מדביקה אף אחד. אבל לא לפחד, כי מתחת למסכה יש חיוך. שיהיה לכולם יום נעים.